הנעליים של משה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מהנעליים של משה רבנו, ומה הקדוש ברוך הוא רוצה מהנעליים של ישוע בן נון, ומה הקדוש ברוך הוא רוצה מהנעליים של אבי עמוס מדבר, ועל איזה נעליים מדברים בפרשת רות. אז בואו נראה. משה רבנו מגיע למדבר, רואה איזה עץ בוער, העץ הסנה לא הוקר, והעץ בוער. משה רבנו מתקרב לעץ, מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? תוריד את הנעליים. שאל, תחלון, תוריד את הנעליים, בקיצור. אותו דבר, כל הילדים שלנו אנחנו מצפים שיהיו לנו כמו סרגלים, כמו שאנחנו רוצים. פתאום בא איזה אחד יותר גבוה ממני, הכי קטן שלי, אומר לי, תשמע, אני בוער כמו אש, אני לא רוצה לשמוע לך. אני רוצה לעשות מה בראש שלי. מה אני מפחד? הבית נהרס. מה יהיה? מה? כולה פה, איך זה הולך? זה מה שקורה אצל כולנו. ברגע שאחד חורג, אנחנו מפחדים שיהרוס לנו את כל הבית. זה מה שמשה ראה. יש אש, יש בעירה. מה קורה לעץ? זה כבר אומרים לו, תוריד את הנעליים בבקשה. בואו נראה מה זה הנעליים האלה, נמשיך הלאה. אצל ישוע, המן מפסיק, את ישוע בן נון, המן מפסיק, מלחמת יריחו, עוד פעם, ישוע רואה את המלאך, חרבו שלופה בידו, ישוע מה שואל ישוע את המלאך? אומר לו, עלנו אתה אם לצרינו. מה הוא אומר לו? תוריד את הנעל. מה קשור? אתה איתי או לא איתי? תוריד את הנעל. זה המאבק שיש לנו עם הילדים. תהיה איתי, לא תהיה איתי, תבוא להתפלל, לא תהיה, תוריד את הברזלים מפה, תוריד את הברזלים משם, תשים קוקו כאן, קוקו שם, איפה שאתה רוצה. זה הבעיה שלנו. כל הזמן אנחנו נלחמים איתם. כן, לא, כן, לא, כן, לא. עלינו אתה איתנו או עם מישהו אחר? אתה עם המשפחה או לא? אתה שבת איתנו או הולך עם החבר'ה הכנרת? מלחמות, כל הזמן. מה הקדוש ברוך הוא אומר לנו? תוריד את הנעל. על איזה נעל הוא מדבר? אנחנו ממשיכים עם עמוס. עמוס מה כתוב? כה אמר השם, על 3 פשעי ישראל ועל 4 לא אשיבנו. על 3 עבירות הקדוש ברוך הוא מוכן לסלוח. שפיכות דמים, עבודה זרה, גילוי עריות. על מה הוא לא מוכן לסלוח? על מוכרם צדיק ואביון בעבור נעליים. מי זה היה? יוסף. לא מוכן לסלוח לכם על זה שמכרתם אח אחד. בשביל מה? בשביל נעליים. אבל היה להם מלא כסף, הם היו מסודנים. למה הם היו צריכים לגרש את אח שלהם, למכור אותו ולקנות מה? נעליים. אבל איזה נעליים מדברים? אז מה אם יוסף היה קצת מגדל טלטלים? אני יודע, קצת, איך אומרים, אמר שאבא השתחווה לו. איזה ילד פה לא רוצה את האוטו ואת המשכורת של האבא כדי לעשות חיים? כולם אותו דבר. גם אנחנו היינו אותו דבר. בקיצור, אז למה לזרוק אותו? למה למכור אותו? בשביל מה? בשביל נעליים. אז על איזה נעליים מדובר? מה המשמעות של הנעליים כאן? האחים נותנים את התשובה. ואיפה הם נותנים את התשובה? הם נותנים את התשובה מול יוסף שהם אומרים, אבל אשמים אנחנו שראינו צרת ראשו והתחננו אלינו ולא שמענו. אח שלנו דיבר איתנו, ומה אנחנו עשינו במקום זה? נעלנו את הרגשות שלנו. נעל מלשון נעילה. אתה נועל, אתה לא מרגיש את הקוצים, אתה לא מרגיש את החום, אתה לא מרגיש את הרצפה, אתה לא מרגיש כלום. אני נועל את עצמי רגשית, אתה תעשה מה שאני אומר. למה לא לצאת? כי אני אמרתי. למה אתה צריך להיות דתי? כי אני אמרתי. למה אתה צריך זה? כי אני אמרתי. נעלנו. האחים עם יוסף נעלו את עצמם רגשית. נעלו פשוט. לכן הם אומרים, אבל אשמים אנחנו. כי אנחנו נעלנו את עצמנו. אותו דבר הרבה פעמים מה שקורה גם לילדים וגם להורים. הילדים, אל תיקחו את זה שקורה רק לנו, זה קורה גם לכם. אתם מחליטים על משהו, אתם ננעלים. צריך לחלוץ את הנעל לפעמים. צריך, איך אומרים, לראות את הצד השני. הבית ספר לימד אותי לחלוץ את הנעל פשוט. לחלוץ את הנעל בהרבה ויכוחים. לחלוץ את הנעל בהרבה דברים. לימד אותי. זה העניין של החליצה. ומה התעודה שאנחנו מקבלים? אם אנחנו מגיעים למגילת רות, מה כתוב? וזאת התעודה בישראל. איזה תעודה? ושלף איש נעלו ונתן לרעהו.
אם אנחנו נבין שאנחנו הרבה פעמים צריכים לחלוץ את הרגשות שלנו, לצאת מהקופסה שלנו לילד, והילד גם יבין את זה, תמיד זה ילך טוב. אבל אם אנחנו נשאר נעולים בתוך הנעל שלנו, והילד נשאר נעול בתוך הנעל שלו, יש שני נעליים נפרדות לחלוטין. אז קודם כל מה שאני רוצה להגיד, תודה לבית ספר, לימדתם אותנו, נתתם לנו, לא נדבר בשמי, אני מאמין, ההורה שרוצה לקחת את זה גם אליו, שיקח, אני מדבר עליי, נתתם לי להבין שאני צריך לקבל ילד, גם אם הוא לא חושב שהוא לא הולך כמו שאני רוצה. וברגע שאני מקבל את זה, הדרך היא להתחברות הרבה יותר גבוהה. תודה רבה לכם על הכל.